יאללה, עוד מעט רמזור. איזו העברה אגרסיבית יש לך. מה, אגיד לכם פה קשים. יאללה, הוא נתן לך לפחות 4. לא היה לי ספק שהוא נותן לי, כן? לא, אבל הוא נתן לך הרבה. כן. ואני אגיד לך משהו אחר, יש מצב שבדרג, לא ברול, אתה תעמוד איתו בהתחלה. יכול להיות, כן. בפתיחה עם 8 שסתומים אתה תעמוד איתו חופשי. איפה הוא נדחף? זה הגבר. זה הבחור שהיה במפגש. אתה יודע מה עשיתי לו לבחור עם האמברזה?